ויאמר אלוהים אל נוח ואל בניו איתו לאמור, ואני הנני מקים את בריתי איתכם ואת זרעכם אחריכם ואת כל נפש החיה אשר איתכם, בעוף בבהמה וכל חיית הארץ איתכם, מכל יוצאי התיבה לכל חיית הארץ, והקימותי את בריתי איתכם, ולא יכרת כל בשר עוד מימי המבול, ולא יהיה עוד מבול לשחט הארץ. ויאמר אלוהים, זאת אות הברית אשר אני נותן ביני וביניכם ובין כל נפש חיה אשר איתכם לדורות עולם. את קשתי נתתי בענן, והייתה לאות ברית ביני ובין הארץ, והיה בענני ענן על הארץ, ונראתה הקשת בענן, וזכרתי את בריתי אשר ביני וביניכם ובין כל נפש חיה בכל בשר, ולא יהיה עוד המים למבול לשחט כל בשר. והייתה הקשת בענן, וראיתיה לזכור ברית עולם בין אלוהים ובין כל נפש חיה בכל בשר אשר על הארץ. ויאמר אלוהים אל נוח, זאת אות הברית אשר הקימותי ביני ובין כל בשר אשר על הארץ.